מה שנעשה בסרטון הזה, חברים, נבדוק את מניית קו מנחה ונשווה אותה למניות נוספות מהתחום או ככה ליד. זה קו מנחה, בזק, פרטנר, סלקום, אמת מחשוב. אין הרבה חברות שעוסקות בתחום של קו מנחה, אבל נשווה את אלה. אוקיי, לפני שאני מתחיל, חברים, תירשמו לערוץ, אם אתם אוהבים, תעשו לייק לסרטונים. אוקיי, והזרה קטנה, חברים, אתם עלולים לאבד את כספיכם בשוק המניות. לא השוק הולך לאבד את הכסף, אתם. שימו לב, משפט אחד לפני. האויב הגדול ביותר של המשקיע, זה המשקיע עצמו. תזכרו את זה. טוב, בואו נדבר על קו מנחה. קו מנחה, חברים, שווי שוק, שימו לזה, חברה קטנה, אני לא ממש אוהב חברות קטנות כאלה, זה 100 מיליון שווי שוק, חברה ממש קטנה יחסית. כן, בואו נשים את זה פה. אוקיי, אז דיבידנד 4.77, לא רע, מתאים לי, במיוחד שהבנק נותן 0% על פיקדון. ירדה לנו השנה מינוס 20 מתחילת השנה, או שנה אחת אחורה, שנה אחת אחורה. בואו נסתכל על הגרף קצת. חברים, האינטרנט שלי איתי, אני מאמין שכולם סובלים מהאינטרנט הזה. אוקיי, הנפיקה פה ב-2019 ב-1700 אגורות, היום 1180 אגורות. כן, אז התחילה ב-16. 16 שקלים, כרגע היה 11.8, 12 בערך. לא איזה ביצועים טובים למחיר, שימו לב, זה למחיר. מחיר, כאילו שאני אומר מחיר, זה אומר הגרף, זה גרף של מחיר. כן, חברים, זה לא גרף של ביצועים של הכנסות ולא גרף של כלום, זה גרף ביצועי מחירי המניה. אז אתם מסתכלים על מחיר המניה. אוקיי. יש ביצועים אחרים, חברים. יש ביצועים אחרים. אז בואו נסתכל, אז. אוקיי. אז נסתכל. ניקח את השווי שוק. בואו נשים את זה בצד, 102. והמכפיל, תזכרו, 11.45. מכפיל. אוקיי, ואני אלך למאזן. חברים, מצטער עם האינטרנט הזה, זה באמת מזעזע. מאוד איתי. אוקיי. סך הכל המאזן, סך הכל מאזן 109, שימו לב, החברה הזאת מתומחרת. השווי שוק שלה זה מה שהמשקיעים מוכנים לשלם עליה. הוא יותר קטן ממה שההון שלה, שאנחנו אוהבים את זה. אז קליקי 109 כפול, היה מכפיל 11.4. שימו לב, אז בחשבון שעושה באפט בדרך כלל, שהוא מתחיל לבדוק מניה, הוא רוצה שהמספר הזה שעכשיו חישבנו, שזה היה 102 חלקי 109 כפול 11.4, שזה המכפיל. הוא רוצה שהמספר הזה יהיה פחות מ-22.5. למה? כי הוא אוהב חברות עם יחס שווי שוק לאון של פחות מ-1.5 ומכפיל של פחות מ-15. כן? חברים, מקווה שאתם איתי. אוקיי, הלאה. אז המספר הזה מתאים לנו, פחות מ-22.5. ניכנס עכשיו, אנחנו היינו על רבעוני, עכשיו ניכנס למאזן שנתי. נראה איך החברה הזאת מגדילה את ההון שלה, שימו לב, 82, 87, 92, 105, סמיכה נאה ביותר. במיוחד פה יש פה קפיצה יפה, כמעט 15% או משהו כזה. אוקיי. אז חברה קטנה וצומחת. בואו ניכנס ליחסים פיננסיים עכשיו.
תכף אנחנו נראה אותה ביחס לחברות אחרות במשק, כי זה לאו דווקא בתחום שלה. לאו דווקא בתחום שלה. אוקיי, תשואה להון 10, 8.65. לא מטורף, הייתי רוצה מספר גדול יותר פה. יחס נזילות מיידי אין. חבל. יחס שוטף, שימו לב, 3.2, טוב מאוד. יחס חוב להון, טוב מאוד. חברה עם חובות נמוכים. תשואת הדיבידנד, תשואת הדיבידנד 4.77. שימו לב, אתם מקבלים דיבידנד גדול יותר בגלל שמחיר המניה ירד עכשיו. אתם מקבלים דיבידנד גבוה יותר. דיבידנד גבוה יותר מהממוצע לחמש שנים. אוקיי. יחס דיבידנד משולם, החברה משלמת 54% מהרווחים כדיבידנד. שזה אומר שיכולה טיפה לעלות אותו, יכולה גם לרדת, אבל בסך הכל היא משלמת 50%. יש גם חברות שמשלמות נגיד 100%, אז החברות האלה לא יוכלו להגדיל דיבידנד, שימו לב. אוקיי. פרסומות. אוקיי. בואו נלך לאתר לאומי טרייד, ופה נקבל השוואה רחבה יותר, ונוכל קצת לקבל אינדיקציה, קצת השוואה בין חברת בזק, פרטנר, א', מ', ת', מחשוב. אוקיי, קצת חברות תקשורת, ולקבל קצת אינדיקציות. אוקיי, אז בשווי שוק, אז כמו שאמרנו, קו מנחה עם שווי שוק קטן, אך ההון עצמי גדול יותר, שזה נחמד. בזק, אני לא רוצה לדבר על בזק, אני לא הייתי נכנס לחברה הזאת אפילו אם היו מאיימים עליי עם נשק. חברה הזאת במצב לא טוב, תכף נראה גם למה. פרטנר עם שווי שוק סביבות ה-90% יותר, סלקום עם שווי שוק נמוך מההון העצמי, שימו לב, ו-א', מ', ת', מחשוב, עם שווי שוק גם בסביבות ה-90% יותר, 80% יותר. אוקיי. מכפיל הרווח 11 פה של קו מנחה של בזק זה מינוס 6, כי חברה מפסידה. סלקום חברה מפסידה כרגע גם. חברת פרטנר 121. מה זה מספרים? כל פעם שאתם רואים מספרים כאלה אז רואים, זה אומר שמשהו בחברה הזאת מטורלל. לא טוב. אוקיי. אמת היא מכפיל 12. אוקיי, אני אוהב את המכפילים האלה. 11 ו-12. סבבה. מכפילי רווח. בואו נראה איזה עוד נתונים. תשואת הדיבידנד 3.7. 3.7. אמת. גם. פה אני לא רואה דיבידנדים, לא סלקום, לא בזק, לא פרטנר, שלום שלום, אין דיבידנדים. לא סתם, חברות האלה מפסידות. יחס שוטף זה כמה החברה בשוטף הולכת להכניס יותר מאשר שמוציאה. קו מנחה ביתרון פה רציני של 3.2, בזק, מצב לא טוב, פרטנר, קצת יותר טוב, אבל עדיין לא טוב. סלקום, מספר יותר טוב, אמת. גם מספר סבבה, אוקיי, שתי המספרים האלה עוד אפשר לקבל. הון עצמי למאזן, שימו לב. כמה מהמאזן ממומן על ידי ההון העצמי של החברה? אוקיי, שימו לב, אז בקו מנחה חלק גדול מהמאזן הזה ממומן על ידי ההון העצמי של החברה, זה אומר פחות מינוף. כן? פחות מינוף. אוקיי. החברות האלה רק, שימו לב, 28% מהמאזן ממומן על ידי ההון העצמי, 26%, 37%. אז בוא נגיד, שתי החברות שהייתי לוקח מפה זה חברת קו מנחה וחברת אמת מחשוב, מספרים יותר טובים. כן, מינוף. שימו לב, מינופים, כמה החברה
כמה חוב יש על ההון העצמי? זה אומר, שימו לב, פה יש 0.4 פה כפול 2.5, זה אומר חוב כפול 2.5 מההון. סלקום, חוב של כפול 2.8, אמת כפול 1.7. בקיצור, מה שיוצא לי מפה, החברה שאני הכי אוהב, זה החברה הכי קטנה גם. שימו לב, חברות קטנות נמצאות בסיכון של תחרות. כן, לפעמים אתם תעדיפו חברות גדולות יותר, עם פלח שוק גדול יותר ורחב יותר. אוקיי, אבל אם אני לוקח פר חברה ופר מספרים, זאת אומרת, אם אני מתייחס אך ורק למספרים, אז קו מנחה שירותי מידע, חברה טובה, חברה צומחת, וגם עם חוב נמוך, עם מינוף יחסית, יחסית נמוך, ועם הרבה כסף שהולך להיכנס, חברים. אוקיי, זה לגבי קו מנחה. אוקיי. בוא נראה איפה אנחנו בסרטון. 11 דקות, אוקיי. חברים, אנחנו מתחילים שבוע חדש, מחר, עכשיו הרביעי לרביעי 2020. בגדול אני לא הולך לערוך פה שינויים בתיק, אני רק הולך להוסיף חברות. כן, אני לא הולך להוסיף את קו מנחה, למרות שהמספרים שלה טובים. חברה קטנה לי מדי, אני רוצה חברות עם פלח שוק רחב יותר קצת. קצת יותר רחב, 200 מיליון, 300 מיליון, קצת יותר. היא כנראה עסק מאוד מאוד נישתי כרגע, אבל מספרים טובים. החלטה שלכם, חברים, תמיד זה החלטה שלכם. אתם הולכים לעשות כסף, זה הכסף שלכם. אתם הולכים להפסיד, זה הכסף שלכם. החלטה שלכם, חברים. זהו, חברים. תעשו לייק לסרטונים, תירשמו לערוץ אם אתם לא רשומים. אני יודע שמחצית מהאנשים שצופים פה לא רשומים לערוץ. למה אני רוצה שתירשמו לערוץ? אני רוצה להגיע ליותר מ-1,000 רשומים, ככה אני יכול לעשות גם לייבים, זאת אומרת לעשות שידורים חיים, וזה יכול להיות מגניב אם אני משדר ממש בזמן שאני מצלם את זה, זאת אומרת אני יכול ממש להעביר את מה שקורה בשוק עכשיו. ולא לצלם, ואז רק להעלות את זה. אז אשמח אם תהיו רשומים, ולייקים, יוטיוב אוהב לייקים, ממש הרבה לייקים. חברים, נתראה בסרטון הבא.